אנחנו עסקנו בנבואת חגי. חיזק את האנשים כדי שיבנו את בית המקדש, למרות שהייתה הפסקה מאוד ארוכה, ואולי אפילו התחילו להתייאש. בא חגי אומר, לא, קדימה, לעבודה, אל תתרגשו, תעשו, ואם יפריעו לנו, יש אישור אלוקי, תמשיכו לעבוד. ככה למדנו בשבוע שעבר את נבואת חגאיה. ובעקבות זה, אכן, הם קמים ועושים. לכאן הגענו. למי יש את הדף 132? אז למי שאין, יש לי עוד קצת דפים. בואו נראה שיש לי את זה. יש לי את זה, כן. 132, יש. אז אפשר לחלק. הדף שאתם מקבלים עכשיו הוא בעצם פרק ה' פסוק ב'. פרק ה' פסוק ב'. עכשיו הדברים אצלנו בספר מופיעים בארמית, ולכן קיבלתם עכשיו את התרגום בעברית. בסדר? אנחנו בפרק ה' פסוק ב'. ובכן, למעלה 132. ובכן, קמו זרובבל בן שאלתיאל וירשע בן יהוצדק, והתחילו לבנות את בית השם אשר בירושלים. כן? התחילו, למה? כי הנביא אמר, ועמהם היו נביא השם אלוקנו שעזרו להם. ואז בא עליהם תתנאי המושל של עבר הנהר. עבר הנהר, הכוונה בצד המערבי, והכוונה לארץ ישראל. ככה ארץ ישראל נקראת בתלמוד הבבלי, מערבה, מערבה. ככה זה נקרא בתלמוד הבבלי, כי ארץ ישראל היא בצד המערבי של הנהר. שהיה ממונה מטעם המלך דריווש. מה התפקיד שלו? הוא היה המושל על החלק הזה של מלכות פרס. ושטר בוזני וחבורתם. וכך אמרו להם, הם רואים את היהודים שם עובדים, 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 עובדים. באו אליהם, אמרו להם, מי נתן לכם רישיון לבנות את הבית הזה? והחומות האלה לשכלל. ובכן, אמרו לנו מה שמות האנשים הבונים את הבניין הזה. חשבנו שהצרות נגמרו, אז לא נגמרו. לשכלל זה לתקן. עכשיו, יש הפתעה או אין הפתעה? אין הפתעה. כי הרי הנביא אמר להם מראש, יכול להיות שיהיו בעיות, בסדר, תמשיכו, כן? כדאי לדעת, יכול, יש בעיות, בסדר. יש אנשים שכשיש בעיות הם נופלים, לא, ממשיכים, מתגברים, מתמודדים. אז הנה, חשבנו שנגמרו הצרות, לא נגמרו הצרות. ועין השם אלוהיהם הייתה לטובה על זקני היהודים, והם השפיעו על המושל שלא יפסיק אותם מן הבניין מיד, אלא יחכה עד שיגיע המרתב לדר יבש, ואז יהיה על היהודים להשיב למלך תשובתם על כך. אמרו לו, טוב, בסדר, אולי אתה צודק, בסדר, אולי אתה צודק, אז חכה, חכה בינתיים, תן לנו להמשיך לבנות, נשלח מכתב למלך, נראה איך המלך יגיב, ואז אז היו להם דיפלומטים טובים, דיברו עם הזה, אמרו לו, המושל של עבר הנהר ואנשיו הכינו את נוסח האיגרת ששלחו אל דריווש המלך, לסגור את הדלת, לא להפריע לאנשים בחוץ. המושל של עבר הנהר ואנשיו הכינו את נוסח האיגרת ששלחו אל דריווש המלך. את האיגרת שלחו אליו, וכך היה כתוב בה. אז אם כן, עשו הסכם, בואו נבדוק מה אומרים
אצל המלך על זה שהיהודים חידשו את הבנייה. בסדר? צריך לפעול בחוכמה. זה אנחנו רואים פה שבניין הארץ, שיבת ציון ובניין הארץ, זה דורש פיקחות, דורש חוכמה, יש מכשולים. אתה לא בא למזב שכולם מחכים לך פה עם פרחים. בסדר, צריך חוכמה, צריך לדעת איך לנהל את העניינים. אז זה היה ויכוח, אמרו, מה פתאום, מה אתם מחדשים את העבודה? מי נתן לכם רשות בכלל לחדש את העבודה? ואיפה זה בא לכם? אתה יכול להגיד, וואי, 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 מה קרה? בסדר, טוב. צריך לדעת לענות, צריך לדעת להתמודד עם הטענות. בסדר, אז בוא, נכתוב מכתב למלך, בוא נראה איך המלך יגיב. עכשיו, אנחנו כבר בזמן מלך דריווש. אנחנו, דריווש השני, כן? בינתיים עברנו כבר את דריווש הראשון, את קורש, ועכשיו אנחנו בזמן דריווש השני. ככה למדנו. גם החשבירוש, נכון? נכון, אתה צודק, שלום. הסתכחתי. גם עברנו את החשבירוש בינתיים. אנחנו בזמן דריווש השני. טוב, עכשיו, המכתב לדריווש המלך. של מי? של המושלים, של הגויים. בסדר? אז בוא נראה מה הם אומרים לו. לדריווש המלך. כל השלום יהיה לו. ידוע יהיה למלך שהלכנו לארץ יהודה לבית האלוהים הגדול. והוא נבנה אבני שיש. ועצי ארזים מושמים בקירות לחיזוק. זאת אומרת, אומרים לו, בא, תשמע, עסק רציני פה. היהודים בונים, והם לא בונים איזה צריף. זה לא צריף, לא קרבן. הם בונים בית רציני. והעבודה הזאת נעשתה במהירות. במהירות. והיא הצליחה בידיהם. תראו איך הם מתארים את המצב. היהודים עובדים קשה, וזה הולך להם. בסדר? ואז שאלנו את הזקנים ההם, הכוונה, אנחנו שאלנו את זקני היהודים, וכך אמרנו להם, מי נתן לכם רישיון לבנות את הבית הזה? והחומות האלה, האלו לשכלל. וכן שאלנו אותם, את שמותיהם, כדי להודיע לך, אנחנו חייבים להגיש, כן? זה מעניין, כל הסיפור השמות פה. רוצים לדעת מי הפושעים, רשימת הפושעים, להעביר למלך דריווש, שמעיזים לעסוק בבנייה, כדי שנכתוב את שמות האנשים העומדים בראש מלכת הבנייה. כן? אז זה דבר מאוד מעניין. הם שולחים מכתב הזה, עכשיו המשך המכתב, שימו בצד את הדפים האלה. מה איפה המשך המכתב הוא פה? כן, אני מקשיב. יש מישהו שנמצא במצב קשה הבוקר ומישהו להגיש את הרפואה? שמו? יעקב בן אסתר. יעקב בן אסתר, רפואה. אמן. וזה דבר התשובה שישיבו לנו. עכשיו אנחנו בדף 134. עכשיו, מה הם כותבים עוד במכתב לדריווש? הם מספרים על הדיאלוג. כלומר, מה אנחנו אמרנו ליהודים, ומה היהודים השיבו לנו, כן, שלום, רצית. זה קצת תמוע שהמושל, שיש לו כוח נציג של המלך, הוא לא מבצע את המדיניות, ובעצמו יש לו את הסמכות לעצור לפי הפקודה של המלך, והוא נכנע לתכסיס הזה. הוא נכנע לתכסיס הזה בגלל שיש אלוקים בשמיים, מישהו אמר. וגם הוא התחיל, הוא אמר, אלוהים הגדול. הוא אמר את המושל. כן. זה מוזר. יש לו כבוד ל... כן, בוודאי, ודאי, ודאי. אלוקי ישראל זה לא דבר בלתי ידוע. כמו שכותב הרמב״ם, שבגלל כל מיני דתות, התנ״ך התפרסם בכל העולם. ויודעים שיש דבר כזה אלוקי ישראל. זה בדיוק העניין. אנחנו צריכים להזכיר את אלוקי ישראל. זה התפקיד, זה העבודה שלנו. טוב, אז מה ענו היהודים לטענות? וזה דבר התשובה שהשיבו לנו. מי? היהודים.
אנו עבדיו של אלוקי השמיים והארץ, ואנו בונים את הבית שהיה בנוי קודם לכן שנים רבות. ומלך גדול שהיה לישראל בנה אותו ושכללו, אך משום שהכיסו אבותינו את אלוקי השמיים, נתן אותם ביד נבוכדנצר מלך בבל הכסדי, ואת הבית הזה החריב, ואת העם הגלה לבבל. או, זה מאוד מאוד מעניין. איך היהודים עונים, מי נתן לכם רשות לחדש את הבנייה? בסדר? איך היהודים, מה היהודים אומרים? מה הם אומרים? יש לנו זכויות כאן. מה אתה אומר? אנחנו עבדי השם, דבר ראשון. אנחנו עבדיו של אלוקי השמיים והארץ. למה להגיד את זה? ולא עבדי פרס. מה? לא עבדי מלאכי פרס. כן, ואנחנו עבדים שלו, ואנחנו עושים את רצונו. רבותיי, נא ללמוד. אנחנו, כן, אנחנו לא עושים את זה על דעת עצמנו, אנחנו עובדי עבדים, אבל אנחנו עובדים אותו. עכשיו, המלך נתן, מלך מלכי המלכים, נתן הוראה, אנחנו מפצים. אנחנו באים בשם השם, בקיצור. אנחנו באים בשם השם. יופי. אחר כך. באים עם מיגו, הם באים עם סוג של מיגו. כי אם הם היו עוצרים, ואנחנו עובדי השם, כמו שהיינו יכולים אנחנו לצעוק היום באום, ואני יודע, תשמע, האומנם אנחנו עובדי השם, אבל השם לפעמים כועס גם עלינו. הוא גם גירש אותנו. אבל הפי שעשה הוא הפי שהייתי, שזה סוף הסיפור. מצוין, יפה מאוד. זה מספיק להגיד לגוי שאני עובד השם. הוא לא יתנה את זה. יופי, אתה נוגע בנקודה מאוד מאוד חשובה שתכף נגיע אליה. מה אתה אומר? הם לא אומרים שהקדוש ברוך הוא נתן להם הוראה לבנות. לא, לא צריך להגיד את זה. אם אנחנו עובדים, אנחנו עבדיו של אלוקי השמיים והארץ, זה הכוונה אנחנו עושים רצונו. באופן אמיתי, זה צריך להיות אמיתי, לא תירוץ. אם זה תירוץ זה לא עובד. תזכרו, יש הבדל גדול בין תירוץ לבין דבר אמיתי. אם זה אמיתי, זה עובד. אם זה תירוץ, זה לא עובד. אבל הם אומרים דבר אמיתי. למה? כי הרי הם חידשו את הבנייה בהוראת הנביא. כשאדם אומר דבר אמיתי, מרגישים עליו. האמת תורה את הדרכה. אנחנו עבדים, עבדיו של אלוקי השמיים והארץ, כמו שאמר דן, ואנחנו אומרים את זה על אמת. עכשיו, שימו לב רבותיי, איזה בית המקדש הם מזכירים כאן? הראשון. מה אתה צריך את ההיסטוריה עכשיו? לדבר על בית המקדש שבנה שלמה. תסתכלו. ואנו בונים את הבית שהיה בנוי קודם לכן שנים רבות. הוא מלך גדול שהיה לישראל, בנה אותו ושכללו. בסדר? ואך משום שהכיסו אבותינו אלוקי השמיים, נתן אותם. מה צריך את כל ההיסטוריה הזאת? למה צריך? מה זה מעניין אותו? למה זה אמור לעניין את דריווש? זה מה שהוא יכול להרים. מה? זה מה שהוא יכול להרים. מה הוא יכול להבין? אני רוצה לדעת מה הוא אומר, מה הוא אמור להבין. זה גם כשהוא יכול לבדוק. מה? גם כשהוא יכול לבדוק. יפה. גם הוא יכול לבדוק. יפה מאוד. שגם הוא יכול ליפול. גם יודע. מה? גם הוא יכול ליפול. גם הוא יכול ליפול. גם הוא שמע מהאהבה שלו. מה? כן, זה בסדר, זה מה שהוא אומר. זה בדיוק מה שאומר מיכאל. שהוא יכול לבדוק, הם יכולים לבדוק. מה זה משנה? מה זה משנה? אז היה בעיה ראשון, אז מה? מה זה משנה? היו חטאים, לא בסדר, החריבו, אז מגיע לך חורבן. מה אתה אומר לי שמגיע לך לבדוק? למה? יפה, אז שלום אומר, אז מה זה עוזר? מה אתה אומר לי, שהיית פה? אומר לי, היית פה? בסדר, היית פה. עכשיו, מה אתה מספר על עצמך? אתה אומר, אבל הקדוש ברוך הוא כעס עליי. נכון? כעס עליי, אז אין בית המקדש, אז המלך יכול להגיד, נו, אז מה אתם רוצים? אבל קיבלנו את הגזירה, כשהקדוש ברוך הוא גזר אותנו, והחריב את העם בגלל לבבל, אנחנו קיבלנו את הגזירה.
באותה מידה אנחנו נקבל גם את הגזירה שיש את הגזירה לחשוב. מה הוכחה? אנחנו כאן, אנחנו כאן, אדוני, תפתח את העיניים. אנחנו לא נסתיר את האמת, אנחנו יודעים בדיוק לעשות את החשבון. אגב, שימו לב איך יהודים מדברים. מה שקרה, מי השם? אנחנו. לא נבוכדנצר. אתם מבינים את הסיפור? אנחנו עושים חשבון נפש. תלו בתמונה. על עצמנו אנחנו עושים חשבון נפש. זה לא מקובל לעשות דבר כזה, תדעו לכם. בעולם זה לא מקובל. אף פעם האנשים לא אשמים. אף פעם, אין דבר כזה. אין דבר כזה. אם מישהו, איזה עם נפל, זה בכלל לא קשור, אף אחד לא אשם. הבנתם? אבל לא, זה עוד כזה הבדל, שהעם ישראל דובר אמת, והעם ישראל אומר, אני יודע שחטאתי, ואני יודע שאם אני כאן, סימן שתיקנתי, סימן שהקדוש ברוך הוא מחל לנו. זה הסיפור האמיתי. אנחנו יודעים בדיוק מאיפה אנחנו באים. דבר ראשון היינו כאן, נכון? הוא צודק. אבל אתם בסדר, הייתם כאן, אבל אתם כבר לא הייתם פה. נכון, אבל אנחנו חזרנו. תעשה חשבון, תעשה חשבון. תעשה חשבון. אנחנו באמת גלינו מארצנו, חרב בית מקדשנו, אנחנו יודעים שהיינו אשמים. נבוכדנצר היה סך הכל כלי ביד השם. זה מה שאומרים. אבל משום שהריסו אבותינו את אלוקי השמיים, נתן אותם ביד נבוכדנצר גם בבל הכסדי, ואת הבית הזכי, ואת המגלה לבבל. אבל בשנת אחת לקורש. המלך של בבל, נתן המלך קורש פקודה לבנות את הבית הזה. עכשיו, מתחילים לבנות את ההיסטוריה. אבל לא רק את ההיסטוריה עובדות. את ההיסטוריה, הכוונה, מהלך הדברים. נתן פקודה לבנות הבית הזה בתלוקנו. מה קרה למלך הזה? אתה לא בא עכשיו להמציא. אז סך הכל תמשיך את, את המעשה של קורש. תדע לך, הסיפור האמיתי שגם קורש שהיה נחשב אז למלך, למלך, סירוס, הוא היה נחשב למלך. כולם מכירים אותו. וגם את כלי הזהב והכסף של בית אלוקנו, אשר הוציאם נבוכדנצר מן ההיכל לירושלים והוביל אותם עמו להיכל אשר בבבל, כולם הוציא אותם כורש המלך מן ההיכל אשר בבבל, ונתן אותם לזרובבל. כלומר, יש שיבת ציון לא רק לישראל, אלא גם למקדש. גם המקדש חוזר למקומו. כורש לוקח את הכלים משם ומעביר אותם חזרה לכאן. הכל חוזר הביתה, אדוני. תבין, מדובר בלחזור הביתה. הוא מינה אותו לנשיא ואמר לו, קח את הכלים האלה ולך הנח אותם בהיכל אשר בירושלים, ובית האלוקים ייבנה על מקומו. זרובבל בא והקים. זרובבל הזה בא והקים את הקירות של בית האלוקים אשר בירושלים, ומאז ועד עכשיו היה הבית בנוי בלא לסיימו. תדע לך, אנחנו באמצע העניין. אתה בסך הכל בא להשלים, אתה בא לגמור את הסיפור, אתה לא בא להתחיל עכשיו מאפס. קדמו לך, והדבר הזה יש לו משמעות. צריך ללמד את המשמעות של ההיסטוריה. את המשמעות של ההיסטוריה צריך ללמד. זה מה שהרב קוק עשה כשהוא היה בלונדון. והוא אמר לאנגלים, אתם, תפקידכם, קיבלתם תפקיד, תמלאו אותו. קיבלתם תפקיד לתת רשות לעם ישראל לחזור הביתה. תמלאו אותו. זה כתוב בתנך. אתם רוצים להיות, אתם מכבדים את התנך, אתם רוצים למלא את תפקידכם? תמלאו אותו. אל תישארו בחוץ. צריך לדבר בצורה ברורה, צריך להסביר לאנשים שיש פה מהלך אלוקי. לא רק אנושי, אלא מהלך אלוקי.
אז אנשים אומרים, מה אכפת לגויים מהלך אלוקי? מי אמר לך שלא אכפת להם? מי אמר לך? למה אתה כל כך בטוח? למה אתה חושב שרק אם אתה יודע לדבר אנגלית זה מה שיעזור? מה זה מה שאתה חושב? שרק בגלל שאתה יודע לדבר אנגלית זה מה שישכנע את הגויים? צריך לדבר איתם דברים, דברי אמת. הם מקשיבים, הם שומעים. אבל אם אתה לא, אתה מגמגם, אז זה לא יעזור. לא משנה אם אתה גם תגמגם באנגלית או תגמגם בסינית, זה לא משנה. אתה צריך להיות, אתה צריך לדעת על מה אתה מדבר. על מה אתה מדבר? אתה יודע על מה אתה מדבר? אתה שגריר. אתה יודע על מה אתה מדבר? כן. היהודים אמרו למשה את הדברים האלה, או המושלים כתבו את זה בצורה כזאת כדי להרגיז את המלך. לא, בכלל לא. אין שום דבר שמרגיז פה. הם מספרים בדיוק מה שהם שמרו, הם שמעו מן היהודים. למה? הם לא יכולים לספר סיפורי סבתא, למה? כי המלך הולך לבדוק. מה אתה חושב שהוא יעשה? הוא הולך לבדוק את זה. כל הדברים האלה הולכים להיבדק, מה אתה חושב? הרב, כשהפסיקו את הבניין הרב ראשונה הפסיקו, למה לא נתנו תשובה בדיוק כזה? למה הסכימו להפסקה ולא אמרו מדוע שלהם ונכתב כזה, גם פעם ראשונה אבל חיכו 18 שנה ואחר כך עכשיו מתעוררים איזה הגיע הזמן שאלה יפה מה התשובה? מה התשובה? מה התרגיל? הדרגיל של אויבינו, להגיד שהמכתב שקיבלו זה על בניין בית המקדש ולא על בניין של ירושלים. לא, הוא לא שואל על הגויים, שואל על היהודים. כן, אבל ידעו אותם. הוא שואל למה היהודים שעכשיו יודעים לדבר מה שצריך להגיד, את זה לא אמרו בפעם הראשונה כשכורש נתן הוראה להפסיק. את הבנייה. יפה מאוד. יפה מאוד. מה קרה? מה קרה? צריך לזכור, רבותיי, צריך לזכור. מה הבעיה? אוקיי, אנחנו יושבים בבבל. לכמה זמן אנחנו יושבים בבבל? אנחנו לא יודעים, רק הנביא ירמיה אמר 70 שנה, אבל איך אתה סובב את 70 שנה? אני לא יודע. לא יודע. זה לא פשוט. לעשות את החשבון של ה-70 שנה, זה בכלל לא פשוט. יום אחד, ראש הקהילה מקבל טלפון, אומרים לו, על הקו המלך. מה? מי? המלך. המלך בטלפון. כן? כן? הוא רוצה לדבר איתך. טוב, המלך רוצה לדבר, בבקשה. שלום, שלום. שלום, כבוד המלך, כן. יש לכם אישור? לעזוב את בבל ולחזור לבית ישראל לבנות בית המקדש. סליחה? יש לכם רשות לצאת מבבל, להגיע לבית ישראל לבנות בית המקדש. אפשר עוד פעם לשמוע? אני חוזר, יש לכם רשות. הוא מתעלף. צריך להביא לו מים וזה כדי לזה. מה, מה, מה קרה? אל תשאל שאלות. מה אתה שואל שאלות? אומרים לך שאתה יכול לענות. תעלה. נכון? פתאום, זה, כולם. זהו, אה? טוב, נו, רבותיי, מי מוכן לעלות? דקה, לא מכרתי את החנות. אוקיי, ואתה, מה עם הדירה? הבנתי, ואתה, אני באמצע, מה עם הפנסיה? אתה, מה? אוקיי, בסוף? כמה זזים? בסדר? מגיעים לפה, אלה מתלהבים. הוא זוכר איפה היה הבית שלו, אז זה זוכר איפה השדה שלו. הוא אומר, אתה זוכר, שמתי פה עץ. הנה העץ עדיין פה. בסך הכל עברו 52 שנה. 52 זה לא... זה... יש אנשים, זה... יצאו, הם עכשיו זוכים טוב. אחרי שנה בא המלך, אומר, עצור. מי שקיבל את האישור והיה מופתע, הוא מבין שהוא כל כולו תלוי בו. זה הסיפור. אז מה קרה עכשיו? שואל שלום. עכשיו בא דבר חדש. בא נביא. הנביא נותן את הביטחון לטעון טענות.
הדבר, אתם יודעים את הרש"י המפורסם הראשון שיש על התורה, כוח מעשיו הגיד לעמו לתת להם נחלת גויים. הסיפור צריך להיות פה, האם אנחנו משוכנעים, האם אנחנו בטוחים, האם אנחנו יודעים שאנחנו עושים את המעשה הנכון ואנחנו לא מסכנים את הכל. זה, זה, תבדקו טוב, מי שיודע להבין את מה שקורה, הוא רואה שיש לא בטוחים, כן, בטוח, כן, איך יגיבו, מה יאמרו וזה. פה יש לנו כרטיס הנביא בכיס, אנחנו יכולים להיות בטוחים במה שאנחנו אומרים, כן. אבל פה היהודים לא יזמו את, את המכתב. נכון, לא היו צריכים ליזום את המכתב. המושל בא אליהם, אומר, מה אתם עושים? אז המושל, מה הבעיה? שואלים אותו, מה הבעיה? הם יודעים מה הבעיה. מה אתם מחדשים את העבודה? יש לכם אישור של המלך מכתב לחדש את העבודה? הרי לכאורה, זה הכי הגיוני. כיוון שהגיע מכתב ממלך פרס להפסיק את העבודה, צריך לבוא מכתב שמחדש את האישור. יש לכם מכתב? אין לנו מכתב. אז מה אתם עושים? בלי מכתב? תאר לעצמך שמישהו מתחיל לבנות פה ליד. בסדר, פקחי עירייה מגיעים תוך שעה, כי איזה שכן הודיע לעירייה שמישהו בונה. הפקחי עירייה מגיעים, אומרים, מה קרה? לא, קיבלנו היתר בנייה. לפני כמה שנים, 25. לפני 25 שנים קיבלתם היתר בנייה, כן? איפה המכתב עכשיו שנותן לכם אישור לחדש את העבודה? אין לנו. אבל נמאס לנו לחכות. מה אתה, תגיד לי, מה אתה? תביא מכתב. זה מה שהם בזה. אז אותו מושל בא אליה, אמר, יש לכם מכתב? אין לנו מכתב. אז איך אתם מחדשים את העבודה? בואו נספר לך סיפורים. חכה, תשלח את כל הסיפור למלך דרבש, נראה איך הוא יגיב. מה זה דינה במחותה דינה? זאת אומרת, באיזה מקרים זה, נגיד פה זה לא, היהודים לא חיים לגלל שהם תחת שלטון גוי. כן. אז הם לא יכולים לעשות מה שהם רוצים. נכון. הם באמת לא יכולים לעשות מה שהם רוצים. אז מה? אז למה להגיד כעס עליהם? המלך אומר לו להפסיק להגיד. הנביא לא כועס עליהם. הנביא אומר להם, תחדשו את העבודה. ואומרים, נו, ומה יהיה? אל תדאגו. יהיה בסדר. וכבר עכשיו הם מקבלים הוכחה שהנביא צדק. למה? כי הרי אמרו את זה קודם, המושל יש לו את כל הסמכויות, הוא יכול לבוא עם טרקטור ולהרוס את הכל, אבל הוא לא עושה את זה. עכשיו הזקנים בלילה, אחרי שהמושל הלך, אמר, ראית? הוא לא הפסיק את העבודה. ראית? הנה, זה מה שהנביא אמר לנו. בואו נלך להגיד לנביא שהוא צדק. כן. מי האנשים שעלו מבבל לישראל? מי האנשים? מי האנשים האלה? יהודים? אני מבין, אבל איזה יהודים שהיו שומרי מצוות כהלכה, או אנשים יותר פשוטים? זה אמונה חשוב. זה מה שאני מבין, זה מדי העבדה של אלוהים השמיים והארץ. לפי מה שאני זוכר, שאנשים של הכל זה בעיות של יחוס. ושל כל מיני דברים, וכנית ממש שהמנהיגים של ישראל להחזיר אותם ולמותר. אבל אנחנו עושים את רצונו, בזה שאנחנו, בזה שאנחנו עולים. אנחנו עושים רצונו, זה תשובה, קוראים לזה תשובה. יכול להיות ש... תורם המדברות יכול להגיד שהוא עבדת של אלוהו? כן, אם הוא עושה את רצונו. אם הוא עושה את רצונו, אין... אין, אדוני, או עשית את הכל או לא עשית כלום. לא נכון, אני עושה את רצונו. אם אדם בונה את הארץ והקדוש ברוך הוא עשה אותו שליח, אז הוא עושה את רצונו. זה בדיוק מה שכל הזמן הרב קוק טוען. מה הוא טוען? החלוצים, כן. לא שומרים שבת, נכון? נכון? אז מה? הם בכל זאת שליחים של הקדוש ברוך הוא, כי הם עושים את רצונו. אז מה? זה לא אומר שלא צריכים להוכיח אותם, והוא היה מוכיח אותם על חילול שבת. מה אתם עושים? אבל אמרת שאנחנו עושים את רצונו.
אדרבה, אם אתם עושים את רצונו, תעשו את כל רצונו. זה מה שאנחנו טוענים. אנחנו אוהבים את כולם, שמחים בכולם, ומברכים את כולם. אבל תעשו את רצונו עד הסוף. זה לא רק כל וכלום. זה, אם אדם עושה את רצונו, כרגע, בזה שהם חזרו לארץ ובונים את בית המידה, הם עושים את רצונו. לכן הם יכולים לטעון את הטענה הזאת. אנחנו עושים את רצונו. הלוואי והיינו עושים את כל רצונו, אבל בכל זאת עושים את רצונו. אין מה לעשות. פעם ראשונה שעלו לארץ והתחילו לבנות והפסיקו, היו, אני שואל, האם היו נביאים איתם, שעלו איתם? ומכן היה כוח של נביא כמו כוח של הנביא חגי. לא ראינו. לא היו. טוב. איזה נחמיה, זה רבה, זה לא היה בבחינת נביא. אחר כך, באו. לא, איפה? עזרא ונחמיה? איפה? אנחנו עוד לא פה, איפה הם פה? מי עלו? פה אתה רואה את עזרא ונחמיה. מי עלו? זרובבל? זרובבל? זרובבל ויהושע בן יהוצדק. והם עלו לא בבחינת... הם לא היו המנהיגים עדיין עזרא ונחמיה. עוד לא. עזרא ונחמיה באו אחרי... לכל אחד הייתה סיבה אגב. עזרא לא עלה בגלל שהוא היה תלמידו של ברוך בן נריה, שהיה הרב שלו, וברוך בן נריה היה צריך למסור לו את כל התורה. טוב, אז ברוך בן נריה גם יעלה. ברוך בן נריה, הוא היה מאוד חולה בקושי זז, אז הוא היה צריך להתעכב בבבל כדי לגמור לקבל את כל התורה מברוך בן נריה, שקיבל את כל התורה מירמיה. איך הגיע אלינו כל התורה, חברים? היו אנשים שזה היה התפקיד שלהם, לקבל את כל התורה ולמסור את כל התורה. עכשיו, נחמיה לא יכול היה, כי הוא היה שר אצל מלך פרס. הם עלו רק אחר כך, לא עכשיו. טוב, הלאה, נתקדם. אז בינתיים זה העניין שהם אמרו, בסדר? ועכשיו... הם אומרים, אם על המלך טוב, יבוקר הדבר שם בבית גנזי המלך אשר בבבל. אם ימצא שמקורש המלך ניתנה פקודה לבנות את בית האלוקים הזה בירושלים, ורצון המלך בזאת, ישלח אלינו. אמרו לו, טוב, עכשיו סיפרנו לך את כל הסיפור, אז תבדוק. לא, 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 לא. יבוקר הדבר זה מלשון ביקורת. כן, אז הוא יכול לבוא... לא מלשון ביקור, מלשון ביקורת. כן, אבל הוא יכול לבוא... אם אתה רוצה, תבוא, אין בעיה. ולבדוק שאנחנו לא מגיעים... כן, אבל המלך לא זזה איתי דבר ששוחים לו. לא, הוא יכול לשלוח... ברור, לא, לא. לא אמרים לו, תסתכל, תחפש בארכיון. שם אתה תמצא את כל הסיפור הזה, תבדוק אם הסיפור נכון. הם טוענים, הרי עבר זמן, הפקידים התחלפו. 18 שנה, הפקידים התחלפו. תבדוק אם הטענה שלהם, שכורש נתן רשות, תבדוק אם הטענה הזאת היא נכונה. כל הסיפור שלהם, תבדוק. זה לא היה עניין, העניין שהם טענו את האנשי המלך, שהם הגזימו והם בנו משהו יותר ממה שנתן להם רשות. אז הם טוענים, אנחנו לא הלכנו מעל הפקודה של המלך. אז תבוא לבקר, לבדוק, שאנחנו לא הלכנו יותר ממה שאתה אמרת לנו. לא, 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 לא. בהתחלה כבר... הם טוענים, לא, הם מספרים מה שהם רואים. הם אומרים, תשמע, יהודים בונים ברצינות. כן. אוקיי, בונים ברצינות. ועכשיו אני שואל אותם, מה אתם עושים? אם הם היו נשארים מזבח להקריב כבש, לא היו מתרגשים, למה מזבח להקריב כבש, הרבה אנשים באותו זמן מקריבים כבש למזבח. בסדר? אבל פה בונים, ומשכללים את החומות לפי טענתם. מה זה אומר? שבעצם היהודים בונים מחדש את אחיזתם בארץ, ובמרכז ישיבתם בארץ יעמוד המקדש. בקיצור, הם חוזרים לתקופת שלמה. זה מה שהם אומרים. עכשיו, הם טוענים שכל זה נעשה באישור. בסדר? נעשה באישור. והם רק ממשיכים את העבודה שהיא תחילה. והם
ממשיכים על פי האישור שקיבלו. אז הם שולחים למלך, שהמלך יבדוק אם זה אכן נכון כל הסיפור הזה. יבדוק, בסדר? מה נכון ומה לא נכון? הם כמובן רוצים לרמוז שהיהודים עושים דברים בלי רשות. זה מה שהם רוצים לבדוק. היהודים עושים דברים בלי רשות. כן. וכתוב פה, עד כאן, מכתב, אשר שלחו אז הגויים תושבי הארץ לדרבש. נכון. מי שלח את כל המכתב הזה? אבל המושל הוא גוי, ואלה שהיו איתם היו גויים. ומי בא אל המושל לספר מה שיהודים עושים בירושלים? המושל הרי הוא לא כל היום מטייל שם. הגויים שהיו פה באו למושל, אמרו לו, אתה יודע שהיהודים חידשו את העבודה, יש לנו מצלמות, עשינו צילומי אוויר, יש לנו, שמנו מצלמות, תסתכל. מרים לו, מרים לו, מרים לו את הצילומים. פעם היו גויים, היום זה יהודים. אולי זה יהיה גם יהודים. תדע לך גם זה גויים. בסופו של דבר, בסופו של דבר מי שמממן את כל הדברים האלה זה גויים. אבל ידיים יהודיות. לא, לפעמים כן, לפעמים לא. הנה בשבוע שעבר רצחו מישהו בבן גוריון. לא שמעת? כן. לא נתנו לו להיכנס לארץ. ארגונים כאן נגידו. ארגונים מפה, מהבוקר עד הלילה שולחים לפה אנשים. מהבוקר עד הלילה. עושה דברים, יהודים, הרב. אני שואל שאלה. גוי אחד. עצרו, לא נתנו לו להיכנס לארץ. לא רצחו. לא נתנו, עצרו, עצרו אותו, עצרו אותו. הרב, שאלה אחת, קודם כל, חגי, הגיע לישראל מתי? לפי מה שאנחנו למדנו, זה היה אחרי שכבר היו העולים הראשונים לזה. זאת אומרת, הם הגיעו אחר כך ומסרו להם לזה? הם באו וראו ששופטים מעבודה. ואז באמת צריך לבדוק בדיוק את התאריך, כן? אני לא יודע בדיוק את התאריך, אבל זה היה התפקיד, לזה הוא נשלח על ידי הקדוש ברוך הוא. על מה הוא לידה? זה מה שאנחנו למדנו בתחילת הפרק הזה. מה לנו בתחילת הפרק הזה? שבאמת זה היה התפקיד, הנה, בתחילת פרק זה מה שאמר רש"י. ואתה, בבקשה, גם יכול להיות שהם היו פה, אגב, פיזית, הם היו פה, אבל לא נתנבאו. תסתכל מה אומר רש"י על הפסוק הראשון בפרק, נקרא את רש"י, בסדר? והתנבא חגי נביאה וזכריה בן עידו נביאיה על יהודיה די ביהוד ובירושלים בשום אלה ישראל על אהוד. אומר רש"י, ואתה, מתי? בשנת 2 לדריווש נתנבאו חגי וזכריה נביאים. אז מתי נתנבאו? עכשיו. לא לפני 18 שנים. עכשיו, בשנה. רש"י אומר, מתי נתנבאו? בשנה השנייה למלך דריווש. התנבאו אז. אז 18 שנה בינתיים, היהודים אמרו, אולי זה באמת לא רצון השם, אנחנו עושים. אז למה כורש נתן בהתחלה אישור? הוא נתן אישור, ועכשיו כנראה אנחנו לא בסדר. למה? לא משנה מה. יש לנו תמיד סיבות למה אנחנו לא בסדר. אז אנחנו, לא נותנים לנו רשות להמשיך. לכן הם היו חייבים לקבל את החיזוק מאותם הנביאים, שהם יכולים לחדש את העבודה. מתי קיבלו? על ידי הנבואה שהייתה בשנה שנייה לדריווש מלך כורש, מלך פרס. והיום שאין לנו נבואה, בעיה. אנחנו יודעים מה חושבים. בעיה, מה שאתה אומר זה בעיה, זה באמת לא פשוט. לכן אנחנו יש לנו קשיים גדולים. כי אנחנו, מה אנחנו צריכים לעשות? אנחנו צריכים למצוא בעצמנו את החיזוקים המוסריים והרוחניים, ולהשתכנע שהדבר הזה הוא נכון. וזה באמת בעיה, לכן כל העניין הזה הוא כאילו פוליטי. מה זאת אומרת פוליטי?
אתה יש שיקול דעתך ככה, אני שיקול דעתי ככה, תוכיח שהשיקול דעתך הוא יותר נכון משיקול דעתי. אם היה נביא, אדוני אני מרים ידיים, אבל אין לנו נבואה. אז במה אנחנו עושים כל הזמן? שכל אחד צריך להוכיח שהוא צודק בטענות שלו. לכן... אני חושב בעל כוח חוזר, עם ישראל. בסדר, נכון, יש דברים שהקדוש ברוך הוא גורם לנו לעשות בעל כוחנו. כמו מלחמת ששת הימים. השנה זה 50 שנה למלחמת ששת הימים. אנשים שכחו מה היה סיפור מלחמת ששת הימים. שכחו. שלום, כן. מלך ירדן, כן. אתה יכול לא להיכנס למלחמה, בבקשה, כדי שלא נכבוש את ירושלים? אתה בבקשה יכול לא להיכנס למלחמה? כי אם אתה תיכנס למלחמה, נצטרך לכבוש את ירושלים ונחזיר לעצמנו את הכותל, ואנחנו לא רוצים. בבקשה, אל תעשה מלחמה. אני עושה כן מלחמה. לא, אל תעשה מלחמה, אנחנו נכבוש את ירושלים. אנחנו אומרים לך, ברצינות, קח את זה ברצינות. הרי הצנחנים לא היו בכלל בירושלים. הם הלכו לכבוש את סיני. ברגע האחרון, עצרו אותם ואומרים, תחזרו לירושלים. אמרו, מה קרה? מה, אתם לא רוצים שנהיה במלחמה? הם חשבו שהולכים לעשות להם טיול. אמרו, לא, אנחנו לא יכולים לגלות לכם. למה? תעלו חזרה לירושלים. אז צריכים להבין, נכון, הוא צודק. ויש דברים שבמקום נביא, זו שאלה טובה של שלום, יש לנו איכך, יש לנו דברים שמגלגלים עלינו את האירועים. בסדר, נכון. עד שבעזרת השם תתחדש נבואה, ואז נגיד דברים ברורים, אמן.